טוב, סיימנו שבוע שעבר פרשת ויחי, אז למעשה סיימנו את ספר בראשית, השבוע מתחילים ספר שמות. ואיך זה מסתיים? יעקב אבינו נפטר, יוסף נפטר, כל הדור ההוא נפטר. מה שמעניין אבל זה שחזל אומרים לנו, חכמנו אומרים לנו, שלפני שיעקב נפטר, ביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ. הוא רצה לספר לילדים שלו מה יהיה איתם בחרית הימים, בסוף הימים, לפני שהמשיח יבוא. כן, הכל, הכל. אבל משום מה לא רואים את זה. רואים שהוא מתחיל לברך כל אחד ואחד. לא, לא. למרות שזה נדמה שהוא כאילו כועס על חלק מהם, אבל למעשה הוא תיאר להם את הכוח שלהם. ואת הכוח הזה צריך באמת לנווט, להפיק חיובי ולא להפיק השלילי. נכון? למשל, על ראובן הוא אמר, פחז כמים, אתה אימפולסיבי. זה מה שהוא אמר לו, במילים אחרות, אבל את הכוח הזה תנווט. נכון? אתה יכול להשתמש בזה, אתה יכול להיות יזם גדול. כי מה זה אימפולסיביות? זה יוזמה, אינישטיב. נכון? אז לכל אחד למעשה הוא תיאר מה שמאפיין אותו, הכוח הזה שמאפיין אותו, אבל תיזהרו את הכעס שלכם, את הכוח שלכם, נכון, להשתמש בהם לדברים טובים. אבל מה עם אחרית הימים? אז כתוב שנסתלקה ממנו רוח הקודש. הקדוש ברוך הוא אמר, אל תגלה להם. אני לא רוצה שתגלה להם. כי מה כבר תגלה להם? שזה בעוד 3,500 שנה? מה זה יעזור להם? אבל חוץ מזה, יש פה עוד עניין, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהעם היהודי יחכה עד הרגע האחרון. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נקדים את הגאולה, שזה יבוא הרבה לפני כן. כי ישנם שני קיצים, קץ הגאולה הסופי, שלצערנו אנחנו כבר עומדים בו, זאת אומרת בזמן הזה, שזה הקץ הסופי, כבר לא נשאר הרבה זמן עד שנת... כי היינו רוצים שזה היה מגיע הרבה לפני כן, לפני 500 שנה. עכשיו אנחנו כאילו הרחנו את הגלות, יותר מ-1900 שנה, והנה כבר מתקרב, אנחנו מתקרבים לשנת 6,000, עוד 227 שנים. זהו, נגמר. העולם הזה, כפי שהוא מוכר לנו, העולם הפיזי, ייגמר בשנת 6,000. ככה זה המסורת שלנו. ועד אז צריך להיות מלך המשיח, צריך להיות בית המקדש, תחיית המתים, הרבה דברים צריכים לקרות עד אז. אז אנחנו יודעים שזה צריך להיות כל רגע. אם הייתי מעביר לכם את השיעור הזה לפני 40 שנה, אז הייתי אומר לכם, טוב, אינשאללה, בחיים שלנו, זה יכול להיות בעוד 10 שנים, 20 שנה, אבל עכשיו זה נגמר. זה חייב להיות עכשיו. בתקופה ממש שנה, שנתיים, שלוש, אין הרבה זמן, כי הקץ כבר התעכב, ואנחנו עומדים ממש לקראת הסוף. זה הקץ שנקרא בעיתה, בזמן שלו, בעיתה. אבל יש קץ של אחישנה, שהקדוש ברוך הוא יחיש, יזרז את הגאולה, זה היה יכול להיות לפני הרבה זמן. לכן הזוהר אומר שבכל דור ודור יש קץ, יש זמן שהוא מיועד, propitious time, נכון, זמן שמיועד, זמן שמסוגל לגאולה. אם זוכים, המקובלים אומרים שבשנת 67 זה היה זמן של גאולה. אם היינו זוכים, אם העם היהודי היה מתחזק, מתעורר בתשובה, היינו יכולים לא רק לשחרר את ירושלים, לשחרר גם את עצמנו. אז יעקב אבינו ביקש לגלות את הקץ. איזה קץ הוא יודע? אף אחד לא יודע מתי המשיח יבוא, אבל הוא כן ידע את הקץ הסופי, הקץ האחרון. ואומר הקדוש ברוך הוא, זה אין טעם לגלות דבר כזה שהוא כל כך רחוק מעכשיו. אבל מה בכל זאת הוא התכוון להסביר להם? מה הוא בכל זאת רצה? אז שימו לב איך שהתחלת ספר בראשית עוסק בחטא אדם הראשון, הסיפור עם הנחש, עם אדם וחווה, נכון? ולמעשה, מה זה אומר לנו כל הסיפור הזה, שהיה איזה נחש הצליח לפתות את חווה ואת אדם? זה מראה לנו את עיקר הבעיה של האנושות, שהאדם מתפתה, יש יצר הרע, הוא מתפתה, והוא עושה עבירות, והוא נכשל, והוא מורד נגד האדון. הוא הולך נגד הציווי של אלוקים. כלומר, הסיפור המעניין הזה של נחש, אדם וחווה, זה לא סתם סיפור, זה גם, כן. אתם יודעים, זה נחש כן. היו רגע. כן, לפי המדרש, כן. כן, כמה, בהתחלה, כמה כן. מכל... מה זה? על מכל הקטנות, אני מבין. כן, כן. כמה רגליים, כמה ידיים. רגליים. לא, כמו... אני במקרה יודע, אוקיי. לא, כמו קוקודריל. כמו קוקודריל. מה זה קוקודריל? כן, כן, כן. כן. קרוקודיל, כן. נכון? כמו קוקודריל. כי האמת היא שעד עכשיו יש. כן, כן. לא, יש את זה. היה דינוזרים גם כן, זה סוג של נחש. כתוב, ויברא את התנינים הגדולים. מה זה התנינים הגדולים? אז פירוש אחד זה שהתנינים הגדולים זה הלוויתנים בים, כי זה באמת דברים ענקיים.
לא, קרישים זה לא, קרישים זה כלום. תנינים הגדולים, פירוש אחד, זה הלווייתנים, the whales, הגדולים, שמגיעים ל-35 מטר, אפילו חלק מהם, נכון? ופירוש שני, זה הדינוזרים, כי תנינים, בלשון התנך, זה סוג של נחש. למשל, הקרוקודיל, נחשב תנין היאור, בלשון חז"ל. כן. Zohama, yeah, but he wasn't a man. He wasn't a man. Yeah. It's a midrash. We don't understand. You know, the Torah doesn't say that. The midrash says that he had this intention, interpretation. Yeah. So we don't understand clearly how this was. But the important thing is that story is indicative. It shows what is going to happen to all of humanity in the future. They are going to rebel against God. There's instructions, yesh sivui, do this, don't do this, and most humanity, at rov ha'olam, war, killing, stealing, kol neged, nachon, the whole time, Genghis Khan, yeah? The same thing. All the time. Assad, same thing to his own people. His own people, anashim shelo. Kol oto davar, kol oto davar. In World War II, you know how many people died in World War II? Did you come out of Shim? 50 million in the whole world. No, 50, I think. 50 million. 20 million, רק רוסים. רק רוסים היה 20 million. 9 million גרמנים. 6 million יהודים. כן. ככה זה כל ההיסטוריה. ודרך אגב, היה מאמר, היטלר מת בקנה. לא חושב. Yeah. No, I don't think so. No, I don't think so. But there is in Afghanistan, in Pakistan, you have Jewish people. 20-30 million from the tribes, but not in Iran. You don't have so much. Today, I'm talking about today. Today, Pakistan and Afghanistan, the Pushtun people, they're all from the Jews. 100%, not 90%, 100%. Yeah, they will be soon. They know. לא, אבל זה, האתיופים התבוללו עם הקושים. נכון, ייתכן שהם קשורים לעם היהודי, כי יש להם ספר תורה ומנהגים, נכון, אבל הם התחתנו עם קושים, הם התגיירו. אז זה לא השבט האותנטי. זה אותנטי, הם לא התבוללו, הם מאז, עד היום הזה, הם נשארו אותו דבר. רואים עליהם. They are all over the world. Hashem, Mashiach, Eliyahu, Navi, they'll clarify. הם יעשו סדר פה. טוב, אז קץ הגאולה, שאנחנו כבר עומדים בתוכו, זה הקץ הסופי. היינו רוצים אבל שזה היה מגיע הרבה קודם. ואז זה היה מתחיל, זאת אומרת, אז התהליך היה מתחיל לפני הרבה זמן, והיה לנו הרבה יותר זמן, הרבה יותר שנים של ימות המשיח, תחת מלך המשיח. טוב, אבל זה לא קרה. אז היום יש לנו את הקץ של עיתה, זה הקץ הסופי, הקץ האחרון, שאנחנו ממש מחכים בדריכות שזה יהיה כל יום עכשיו. אז ספר בראשית, התחיל עם חטא אדם הראשון, והסוף מסתיים עם גאולה. זאת אומרת, עם קץ, עם רמז לפחות לגאולה. מה הקשר ביניהם? כי החטא של אדם הראשון, חטא אדם וחווה, מסמל את הקלקול שבאנושות, קלקול. הם קלקלו, הם הולכים נגד האלוקים. הבנתם? הם הורסים את העולם, הם מתרחקים מהתכלית, מלהיות עבדי השם, והגאולה, שזה התיקון, נכון? זה שהאדם יחזור להיות מה שהוא היה תמיד אמור להיות, עבד לאלוקים, לא עבד לחומר. היום האדם עובד את החומר, materialism, הבנתם? זה הכל יצר הרע. הכל עולם הזה, הכל הנאות, הכל פינוקים, כל הדברים האלה. אז התחלת הספר עוסק בקלקול, ואם תשאלו מדוע בכלל הוא מדבר על זה, אז לכן אני הדגשתי את הנקודה הזאת, כי הספר בסוף עוסק בתיקון. ויעקב אומר לכם, תראו, פרעה, אתם חושבים שהוא מלך? זה סתם שטויות, מלך מצרים. המלך האמיתי, שימו לב, היה לכם אח שהיה מלך, זה יהיה יהודי,
זה יהיה מלך המשיח. כי מה הקשר? למה שיוסף יהיה המנהל? למה לא יהיה זה מישהו אחר? אז יש פה כל רמזים לעתיד שיעמוד מלך יהודי והוא יקרא מלך המשיח. והוא באמת, על זה אומר יעקב אבינו, שמשבט יהודה, בברכה של יהודה, עד כי יבוא שילה ולא ייקח תמים. שם יש את הרמז לגאולה, למשיח. הכל יתמשך כרגיל הרבה הרבה שנים, עד כי יבוא שילה. יבוא שילה ולא ייקח עמים. כל העמים ישתחוו לו, כל העולם ישמע לו. וזה אנחנו מחכים לזה, שזה יהיה דבר ברור מאוד לכולם. אז לכן זה דבר מעניין מאוד שיעקב אבינו מסביר להם את הדבר הזה, ומה צריך לעשות כדי לזרז את זה. זה כן הוא אומר לה, צריך שיהיה אחדות. לא מה שעשיתם לאח שלכם, שמחרתם אותו לעבדות, שנאת חינם, זה רק יאריך את הגלות. זה רק יאריך את הגלות. הם צריכים להיות מלוכדים, מאוחדים, וזה מה שיזרז את הגאולה. ועוד ועוד דברים שהוא אומר להם מה לעשות כדי לקרב את הגאולה. ואחד מהם כמובן זה לרצות שהמשיח יבוא. זה לבקש את זה, ולכן בתפילה שלנו, חז"ל תקנו לנו בהרבה מקומות לבקש על הדבר. ותחזן עינינו בשובך לציון ברחמים, נכון? הרבה פסוקים ותפילות לבקש, כי זה למעשה אחד מעיקרי האמונה. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שיתמהמה, עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא. מה זה הדבר הזה? זה, אתם יודעים, יש 13 עיקרי האמונה, זה אחד מהם, זה אחד מסודות האמונה, ומי שלא מאמין בזה, אז כמעט לא נחשב ליהודי, אפשר לומר, הוא מפספס. אז בכדי לחזק את זה, אנחנו אומרים את זה. זה מחזק את האמונה, וזה גם כן מפיק רוח של תקווה לאלה שמיואשים. זה שזרק את עצמו מהבנק, אמרת. נכון? חס ושלום, השם ישמור. ישנם אנשים מתאבדים, ישנם אנשים שבדיכאון, בצרות, אין כסף, מחלות, כל מיני בעיות. אז ברגע שאדם מאמין באמונה של בביאת המשיח, אז הוא שוכח מהדברים האלה. אז יש פה, הרעיון הזה להאמין בביאת המשיח, זה לא רק מעיקרי האמונה, שחשוב לנו לאמונה, זה גם מחזק את האדם. שלא יתייאש בזה שהוא רואה רדיפות ורציחות וגלות וכל מיני בעיות וצרות, ואובמה, נכון? וכל הדברים האלה. רואה כל מיני בעיות בחיים. לא. אל תתייאש, עוד מעט זה יבוא. אני מקווה שהשואה זה כבר הסוף. זאת אומרת, לא חשו שם שלא נסבול מה שהם סבלו, אי אפשר לנו לתאר. במיוחד מי שלא גדל באותו דור, לא יודע מה זה בכלל שואה. מה זה הגיהנום הזה שעברו במיוחד הפולנים? למה הפולנים יותר מכולם? כי הם סבלו 5-6 שנים. ואילו ההונגרים שנה וחצי. נכון? תלוי באיזה מדינה, נכון? תלוי באיזה מדינה היה. אתם יודעים שגם כן היוונים, היהודים היוונים סבלו? כן. יש כאלה שחושבים שהספרדים לא קרה להם כלום. לא, כן, כן. חלק. לא, אנטישמיות גם באיטליה. לא, לא רק אנטישמיות, שהגרמנים הצליחו לקחת חלק גדול מקהילת יוון. כן, כן, נכון, נכון. אז לכן, בקיצור, יש פה דגש חשוב מאוד בפרשת ויחי שיעקב אבינו מנסה. כמובן, הוא לא אמר להם תאריך, כי זה אסור היה לא להגיד. אבל הוא הסביר להם שזה מה שיהיה באחרית הימים, אתם עכשיו נכנסים לגצריים, גם מזה תצאו. יהיה לכם גם כן אחר כך עוד גלויות, גם מזה תצאו. לא להתייאש. בסוף תמיד יש גאולה. אז לכן יש פה לא סתם סיפור, לא סתם היסטוריה שהחומש מספר לנו, אלא יש פה תהליך שיחזור על עצמו בשך כל הגאולה, שנדע שגם אם אנחנו נמצאים היום מפוזרים בכל העולם, זה לא הבית שלנו. ויש לי חדשות טובות. אתמול אמרו בחדשות בארץ, שעברנו את השש מיליון יהודים בארץ. עברנו. מה זה? אנחנו עברנו את השש מיליון יהודים. 6.1.5. מה זה? בעולם 13 ידועים. אבל יכול להיות. כן, אבל 13 ידועים. 12.5, 13 ידועים. בחדשות בארץ. כן. עברנו את השש מיליון. כן. איך מחשבים רוסים שהם לא... לא, מה שידוע לנו, יהודים, רשומים כיהודים. כן, כן, רשומים כיהודים, רשומים כיהודים. מה? נכון. נאמור, אין לי רשום, זאת השם? כן, זאת השם, כן. זהו, זה. אז בקרוב, בזאת השם, אנחנו נהיה שם, והשיעור, אני יודע לכם באיזה מקום זה יהיה.
שמעת שלומי, השיעור הבא יכול להיות שזה יהיה בנתניה או ברעננה, זה לא יהיה פה בנצינו. אני לא יודע איפה זה יהיה, אבל יכול להיות שזה כבר לא יהיה פה. טוב. אמרתי רעננה ונתניה כי הצרפתים קונים שם מלא. הם קונים בלי סוף. עכשיו צריך לתת את זה בצרפתית, כל הרעב, לא מעברית. נכון, ב-1938. היו 18 מיליון יהודים, נכון. לא, לא, אבל שש הלכו, תעשה חשבון, שש הלכו. קצת התבוללו, אבל ההתבוללות רק השפיעה על הילודה. זאת אומרת, שהם לא התרבו, הם לא גדלו. טוב, בוא נתחיל עם פרקי אבות. לפי המצור שלנו, התבולל או לא יהודייה. כן. נכון. עדיין נשאר יהודי. עדיין נשאר יהודי, אתה צודק. טוב, זו בעיה, כן. טוב, אנחנו נתחיל היום פרק חמישי בפרקי אבות. פרק חמישי הוא שונה מאוד מכל הפרקים. פרק ה', פרק חמישי, בסדר? הוא שונה מאוד, כי שימו לב, יש פה מאמרים, במקום עצות, יש פה מאמרי חז"ל על כל מיני עניינים, ובדרך כלל זה הולך לפי מספרים. אנחנו נראה 10, כמה משניות שזה מתחיל עם 10, 10 ניסים, 10 מאמרות, נכון? ואנחנו נראה 7, נראה 4, כל מיני דברים שמה שמשתף אותם זה מספר מסוים, אבל הם דברים חשובים מאוד. אז משנה א', ב10 מאמרות נברא העולם, וזה דבר מעניין מאוד. הקדוש ברוך הוא היה יכול לברוא את העולם במאמר אחד, ומה תלמוד לומר, ולא במאמר אחד יכול להיברות. יהי עולם. במקום שהקדוש ברוך הוא יגיד יהי עולם, עם כל הדיטלס, עם כל הפרטים, עם כל החיות, עם כל הפרחים, נכון? עם כל זה, כל יום הוא אמר משהו אחר. היום שיהיה שמש וכוכבים. היום שיהיה בני אדם. נכון? היום שיהיה חיות. נכון? הבנתי, נכון? כל יום היה משהו אחר. זאת הכוונה פה. ב10... אבל הוא אמר, זה לא היה ללמיד. לא, אבל הבריאה, מי שמסתכל על הבריאה, בהתחלה בראשית, שם מתואר לנו, התורה מתארת לנו את המסורת שלנו, שהנוצרים גם קיבלו דרך אגב, נכון? וגם המוסלמים בערך, שכך נברא העולם, ועל זה אין מחלוקת. ב10 מאמרות, 6 ימים, והונח ביום השביעי. על זה אין ויכוח בכלל בין הדתות. ויכוחים אולי קטנים, אבל הם מודים בזה, בזה אין להם בעיה. הם רק מודים, הם רק אומרים שזה ישמעאל, וזה מוחמד, וזה אומר שישו, אבל על הבריאה אין להם שום מחלוקת. וזה ב10 מאמרות. אז הוא שואל שאלה טובה מאוד. מה תלמוד לומר? כי הלא במאמר אחד יכול להיברות. למה באמת כתוב? יהי אור, נכון? כל יום משהו אחר. תעשה עולם אחד וגמרנו. שמה צריך? כל יום משהו אחר, במשך 6 ימים הקדוש ברוך הוא בורא עולם, וביום השביעי שבת וינפש, זהו, הוא נח. שמה צריך? במאמר אחד אתה יכול לברוא. אתה יכול לברוא עולם. אלא להיפרע מן הרשעים שמאבדים את העולם שנברא ב10 מאמרות, וליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שנברא ב10 מאמרות. זה עדיין לא מספיק, זה לא מסביר לנו. הוא סך הכל הוסיף לנו פה שהקדוש ברוך הוא נפרע, הכוונה שהוא מעניש את הרשעים שמאבדים, הכוונה שמקלקלים את העולם שנברא ב10 מאמרות, והוא נותן שכר טוב לצדיקים שהם עושים ההפך. הם מקיימים, הם בונים את העולם שנברא ב10 מאמרות. אבל מה, בכל זאת, אבל מה זה 10 מאמרות? אז מה הולך פה? 10 מאמרות, מבארים לנו חז"ל, זה מראה לנו שהעולם הזה הוא עולם עם תכלית, עולם מתוכנן, עולם שכל דבר בו חשוב. לכן הוא הקדיש לזה יום אחד, הקדיש לזה יום אחד. הבנתם? לא, יהיה עולם. לא, כל דבר חשוב, כל פרט חשוב, והוא הקדיש לזה יום שלם. כן, כאילו התרכז, יום שלם לשמיים ולכוכבים ולשמש, יום שלם לבני האדם, יום שלם לחיות ולשרצים בים. יום שלם, נכון, לכל פרט ופרט. זה מראה שיש ערך לדברים, וזה מראה שגם יש תכלית לדברים. והרשעים, מכיוון שהם מקלקלים, ואני עוד מעט אסביר מה הכוונה מקלקלים, את העולם הזה שנברא עם care, כשאומרים באנגלית, נכון? עם אכפתיות, נכון? עם בזהירות ועם תכנון, אז הקדוש ברוך הוא מעניש אותם. בראתי עולם כזה יפה, ואתם האורחים ואתם מקלקלים, נכון? ולצדיקים שהם מקיימים את העולם הזה, נותנים לזה קיום, הוא ייתן לכם שכר. אז מכל הנבראים, החשוב ביותר הוא מי? הוא האדם. כי הוא נברא בסוף. ולמה הוא נברא בסוף? כי הכל נברא לכבודו.
או למענו יותר נכון, כי זה לכבוד השם יותר נכון, אז הכל למענו, עבורו, אז לכן הוא נברא בסוף, ביום השישי, נכון? והכל נברא מקודם, כשזה הכל יהיה מוכן בשבילו. כן. אוקיי, שאלה טובה, אז בוא נגיד שאין לנו אפשרות לשאול את הבורא, כי אין לנו קו ישיר אליו, נכון? ואין לנו אפשרות לשאול את החכמים הגדולים, אז יש לנו רק את הטקסט. האם מתוך הטקסט אפשר לקבל תשובה לשאלה שלך? אני חושב שכן. למה? הבנת את השאלה שלו. לא, הבנת את השאלה. השאלה שלו היא, איך אנחנו יודעים שאותו יום זה כמו היום שלנו? כתוב, ויהי יום ויהי לילה. כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר. אם כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, יום שני, יום שלישי. למה כתוב ערב ובוקר? זו אחת הטענות, אחד ההסברים, שזה יום רגיל. כן. אבל זה לא אומר שזה יום רגיל. בסדר. מי שטוען, יש פרשנים, יש פרשנים שכל יום זה 1,000 שנה. יש, אבל הם המיעוט. לנו יש כלל, הולכנו הולכים עם הרוב. הרוב אומרים שהמסורת זה 24 שעות. שדת דמוקרטית פרטית? בדברים, בנסתרות. כי זה לא סותר. בדברים שלא סותרים, מותר לתת פרשנות. כל זמן שזה לא סותר את מה שמקובל. שנים זה לא דבר שסותר את התורה. אם תגיד כל יום זה 1,000 שנה, נגיד אולי בסדר, אז מה יש אם זה כן? מה שמוצאים, זה לא סותר את כל העניין. חבל שלא היית בשיעורים במשך כמה שנים אנחנו מעבירים את השיעורים פה. כן. לא, לא, לא. אנחנו פה דיברנו, לא, לא. אני כבר גרפתי את כל הרב על גחרים במחדרים. כן. כן. לא, אם לערבב את זה עם... אני אגיד לך תשובה... רק את המאמין, זה האמת. אני אתן לך תשובה קצרה. תשובה הכי קצרה והכי אמיתית למעשה, שגם המדע מודה בה. האמצעי ל... המדויק ביותר לדעת את גיל החפצים שאתה מדבר עליהם זה פחמן 14, רדיו קרבון 14 דייטינג. שמעתם? כן. לא שמעת על זה? לא. זה מדעי מדויק, ראיתי את המעבדה אפילו, את הכלים, את המכשור, את הכל, איך מכניסים דברים ממכונה הזאת, מכניסים למכונה אחרת, וזה די מדויק. הבעיה היא שיש לזה לימיט, גבול, 50,000 שנה. עד 50,000 שנה הוא יכול לתת לך את התאריך. אחרי זה הוא לא מסוגל. אז לכן, כל מה ששמעת היום על מיליוני שנים, זה לא מבוסס על מדע אמיתי. זה מבוסס על מדע, אבל לא אמיתי. השערות. יש מלא השערות, תיאוריה והיפותסיס, אבל לא מדע מדויק עם כלים. מדדתי ככה, וזה הגעתי למסקנה ברורה. לא, מיליוני שנים לא. אבל אלפי שנים, כן. אז מה ההבדל בינינו לבין 50,000 שנה? אז יש כאלה שיגידו, הנה, כל יום היה 1,000 שנה. אבל האמת היא שהמסורת שלנו אומרת שעד המבול העולם היה שונה, האקלים היה שונה, ואחרי זה יש לנו מבול עם כל מיני כוחות ולחץ, נכון? שהשפיע על הדברים שהם קיבלו גיל אחר אולי. מי שרוצה לדעת באמת מה הגיל של העולם, יכול להתבסס על דברים שהם ברורים מאוד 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 שאין עליו ויכוח. העצים הכי עתיקים בעולם, העץ הכי ישן בעולם, זה בסיירה נברה, לפי טבעות, 4,300 שנה, משהו כזה, קצת מעל 4,000. תלך לסקוויה, יש שם 2,200-2,500, וזה לא סתם השנה, זה 100% מקסימום, אולי יש טעות של כמה שנים. כן, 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 כן. אתה יודע, העץ? כן. כל שנה, כן, זה כן, ועל זה אין ויכוח. זה טבע. זה טבע, ואין על זה ויכוח. כל כן. הרב, כן. מה זה? נכון, גם בסנטה מוניקה, גם בסנטה מוניקה, במלבו, גם כן מצאו כל מיני דגים למעלה בהרים, כי המים הגיעו לשם פעם. אני טיילתי בגליל פעם, כן. וישבנו לנוח. כן. זה היה כמובן תא. כן. וישבנו על עץ מגיר, ומישהו, אתה מתקל על זה, על הצל הגדול. כן. ומישהו
תוך חמש דקות אנחנו כולנו עם השמו, התחלנו לעבור בסלע, ואותינו כל מיני חיות ים מתוך ישראל. כן, בישראל, בגליל. כן, זה יכול להיות. גם, כן. טוב, אז זה, לכן, זו הרצאה בפני עצמה, אבל אין לנו שום בעיה עם זה. כן. כי זה כבר שאלות ידועות, וצריך תמיד לזכור שחלק גדול ממה שהמדע אומר, היהדות גם אומרת. הבעיה שלהם, הם שהם לא רוצים להאמין שיש בורא לעולם. ולכן, הם צריכים לתת הסבר איך זה נברא. אז הם העדיפו ב-150 שנים האחרונות את התיאוריה של אבולוציה. ואם אתה מאמץ תיאוריה של אבולוציה, שהאדם בא מקוף, והקוף בא מאמבה, זה דורש מיליוני שנים. לכן הגיעו למיליוני שנים האלה. הבנת? כדי להגיע לאבולוציה, אתה צריך מיליוני שנים. כי הם יודעים שזה לא נעשה ב-5,000. הבנת? אז מזה נוצר המושג מיליוני שנים. פלוס, הם אמרו, יש לנו הוכחות שזה גם חייב להיות ככה, כי מה תעשה עם הכוכבים? על הכוכבים מדובר פה על שנות אור. נכון? אז יש לנו שוב הוכחה לאבולוציה, מהכוכבים. וחוץ מזה יש גם הוכחה מהגיאולוגיה, שכבות. מצינו את הדינוזרים למטה, ומצינו את זה למטה מדינוזרים, נכון? כל מיני ראיות, כי הם רוצים להוכיח את המיליוני שנים. אז הם התחילו ממיליוני שנים, ואחרי זה הם באים להוכיח את זה מכל מיני דברים אחרים. זה כמו שאחד היה פעם ביער, וראה שכל החיצים בול. הבנת? יש מטווח, אתה יודע מה זה, נכון? כן. ופי, הוא רואה, הוא מתפלא, וואו. את המטרה, כן. כל חץ קלה במטרה? אני רוצה להכיר אותו, איפה הוא? אז מישהו בא אליו, אומר, מה אתה מתפלא? קודם כל, הוא ירה, ואחרי זה הוא שם את העיגולים. הבנת? אז זה אותו דבר, זה מה שהמדע עשה. קודם כל, יורים, מיליוני שנים. אחרי זה אנחנו ננסה, אנחנו מפתחים את כל התיאוריות. ככה, לא, באמת, ככה זה. אני חקרתי את זה, אני לא סתם אומר לך, ככה חקרתי את זה, וככה זה, ומי שבאמת מחפש את זה, ויורד לעומק של הדברים, איך הגיעו לזה, ולמה אמרו את זה, הוא מגיע לאותה מסקנה. ולא רק אני אומר, זה גם מדענים, שהמדענים האחרים... כן. אם, תשמע, ויש לי, וההוכחה שלנו הכי גדולה שיש לנו, שעושה פה קצת סדר, זה שכל כך הרבה מדענים גויים אומרים מה שאני אומר. אם לא היה שום מדען שהיה אומר, ורק רבנים היו אומרים את זה, אז אפשר עוד להתווכח. אבל אם גם מדענים, גויים, לא יהודים, אומרים את מה שאני אומר, אז אני יודע שזה בסדר. הבנת? הבנת? ואחרים שאומרים שלא, זה לא בגלל שמותר להם וזכותם להגיד לא. כי יש להם אג'נדה. מי שיש לו ראש פתוח, זה משהו אחר. אבל רובם יגיד לך, creation is out of the question. ברגע שבן אדם אומר לך out of the question, אז אין מה לדבר איתו. למה out of the question? למה לא? It's too fantastic, אחד אמר לי. It's too fantastic. It's impossible. ומה שאתה אומר זה לא impossible? אבל מבחינה סטטיסטית זה כן impossible. זה 0-0-0. נו? כן, but this is more impossible. ונגיד שהיה ביג בנג, מה היה לפני הביג בנג? לא, זה מבוי סתום. הבנת? אז אין, זהו זה. אז לכן עדיף לא להתווכח. אתה יודע מה אני אומר למדענים? זאת לא שאלה מדעית, זו שאלה פילוסופית. אל תתעסק בזה, עדיף לך. תשב בשקט ותחקור את הביולוגיה, ולא את הקריאיישן. קריאיישן שייך לפילוסופיה, לא למדע. כי המדע לעולם לא תגלה את התשובה האמיתית. הבנת? אז הם שותקים. ברגע שאני אומר את זה, נהיה שקט בחדר. כי זה לא שייך למדע, זה שייך לפילוסופיה. כן. Yeah. Before, yeah. I don't know how long ago, 2 million, and 10,000, the Goyim, I don't care what they say, German even, they said 325 million. Yes, it's real years. Today, now it's 5,773. My question is, this is 10 times more. Worlds. No, not worlds. There was another Adam before, another Adam. No, no, there wasn't. There was. No, this is it. This is it. There is a Midrash, Bone Olamot Machrivan. And everybody wants to say, you see, Hashem bara many worlds. This is spiritual worlds, not physical worlds. Okay. There's something else. טוב, בואו נמשיך הלאה. אז עצם הנקודה שהוא אומר פה, שיש פה 10 מאמרות, גם מזה רואים שכל דבר הוא בפני עצמו, כל דבר הוא עצמו. ואין קשר בין יום לשני. אז אין אבולוציה. הבנתי, גם מתוך 10 מאמרות, אנחנו מבינים שאין פה התפתחות הדרגתית.
מדבר לשני, כי יש פה נבראים וכל אחד ביום שלו. אז אין פה קשר בין הקוף לאדם, כי הוא נברא ביום כזה, הוא נברא ביום אחר. אז גם זה עוזר לנו להבין שהיהדות לא מאמינה באבולוציה, מה שנקרא במנתה macro-evolution. אנחנו כן מאמינים ומקבלים micro. micro זה אבולוציה קטנה, שאנשים מתפתחים קצת, יש גבוהים, יש נמוכים, יש בלונדינים, יש שחורים, יש כל מיני צבעים, זה כן, זה נקרא micro. כי זה לפי הטבע, לפי איפה, באקלים, לפי הגיאוגרפיה. כן, כן, נכון. אבל לא macro, שפתאום קוף נהפך להיות בן אדם. לא, כי כל דבר נברא בפני עצמו. כן, זה יכול להיות. כן, כן, כן. טוב, אז עכשיו, המשנה מדייקת פה שהרשעים מאבדים את העולם. איך הם מאבדים את העולם? אז פעם לא היה ניתן לראות כל כך. היום העולם הוא קטן מאוד, ממש small world, נכון? תלכו לדיסנילנד, it's a small world, נכון? אז פעם לא היה ניתן לראות איך האדם מקלקל את העולם. היום אתם יודעים, עם פצצה אחת אפשר להרוס הרבה מאוד, נכון? כן, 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 נכון? אתם אולי שמעתם, הרוסים ניסו את ה... שכחתי, קראו לזה, את הפצצה הגרעינית חזקה מאוד, the czar bomb, אני חושב קוראים לזה the czar, הזר בום, שזה פי חמיש, זה 50 מגה. משהו ענקי, משהו גדול. מגה כבר לגדול. כן. הפצצה על הירושימה הייתה 2 או 3 מגה. כן, כן. נכון. כן, כן. אבל לא משנה, הם ניסו והם היו... יש היידרוג'ן. ויש, נכון, יש היידרוג'ן ויש יותר חזקים מזה. בקיצור, אם מפוצצים את כולם, זה יכול לגרום להרבה נזק בעולם. אתה אומר? זה יכול להגיע לקור? כן. כן, ואפילו אם זה לא מחריב מכל הרדיאשן, מכל הזיהום, כן, הרבה ימותו, כן. אז לכן, היום אנחנו כבר רואים איך שהאדם באמת מסוגל להרוס ולקח. אבל אנחנו, כשאנחנו מדברים על קלקול, אז אנחנו חושבים על פצצה גרעינית. אבל בואו שימו לב לדבר אחר. יש היום חברה גדולה מאוד בעולם, שכנעה מיליוני אנשים לקנות רעל ולשלם על זה כסף. ושהאדם ירוג את עצמו על ידי זה. מי זה? אלה שמייצרים את הסיגריה. כן? והם רבים בבתי משפט, והצליחו עם הרבה כסף. מה בקטמן את ג'ביץ וואי? לא, אבל שם. כן. הם שכנעו את כל הממשלות שהיו, עם הכסף שלהם, עם הכוח שלהם, כן? עם הלובי שלהם, שזה בסדר. עד שבסוף הממשלה, זה היה גם לחץ. אמרה להם, ניתן לכם למכור, ניתן לכם, אבל תכתבו, the surgeon general advised that it's unhealthy. אתה רוצה לראות אותה? לא, הבנתם? כן, הבנתם? והנה פה האדם משלם כסף להתאבד, רעל, נכון? מה זה? אז הנה גם כן, זה פה דוגמה טובה מאוד שבני האדם הורסים... לא רק את העולם, את החיים, נכון? נכון, בדיוק. הבנתם? והם עוד משלמים על זה. אז היום אנחנו רואים את זה, יש כל מיני, יש הרבה דוגמאות כאלה. סדום ועמורה, למעשה מי שהיה פעם בים המלח, רואה, באמת, זה שונה מאוד מכל הארץ. הכל היה שם פורה, היה יפה מאוד. ומי שרוצה לדעת ולראות איך פעם היה נראה שם האזור, שילך לעין גדי. יראה מעיינות, מפלים, קצת ירק. אז האואסיס הקטנה הזאת שקוראים לה עין גדי, למעשה כל האזור היה ככה. איך, מה קרה שם? הקדוש ברוך הוא הפך את המקום. בגלל החטאים שלהם, בגלל שהם קלקלו, אז הרס להם את כל המקום. ולמה הרס את זה? מקום כזה יפה. שיראו, שכולם יראו, ידעו, הנה, שילמדו. אתם רואים מה קרה? הנה, וזה קרה כמה מקומות בעולם. מי שהולך לפומפי, רואה בני האדם גם כן, את השלדים שלהם. ומי ש... ואתם יודעים, מה שהכי מעניין זה מי שלומד את ההיסטוריה של פומפי, גם יודע למה השם עשה את זה. אה, יא, מסכנים! הם גרו סך הכל במרחק של כמה מיילס מאיזה וולקנו, מאיזה הר געש גדול מאוד, ומסכנים. מי שהולך, היום אפשר לראות את זה, יש להם מוזיאון שם, זה מראה לכם שכל העיר מלא בתי זונות. היה גרפיטי, גרפיטי על זנות. ראית? שמעת? מה, הלכת בלי אשתך? כן, גם.
ביחד. או, בסדר, כן. לא, בן אדם טוב. אני עוד לא הייתי, אבל קראתי את זה. נכון, כל הדברים האלה. ברגע שראיתי את זה בחדשות, אמרתי, עכשיו אני מבין. מסכנים, למה מגיע להם להתכסות עם כל כך הרבה... הם היו מאוד מתקדמים, נכון? נכון. עשירים, מאוד עשירים, כן, כן, כן. כן, הבנתם? כן, כן. כן. אז רואים את השפעת האדם, את הכוח שיש לו לבני האדם במשך כל הזמנים, כל התקופות, ולפעמים היא לא טובה, היא שלילית. ויש הרבה דוגמאות כאלה. אז לכן, זה מה שכתוב פה, שהקדוש ברוך הוא נפרא מן הרשעים שמאבדים את העולם, שנברא בעשר מנות. אז מה הכוונה שהוא נפרא מהם? בכל דור ודור, ישנם זמנים, ישנם תקופות, שהקדוש ברוך הוא נפרא מכל מיני מקומות בעולם, צונמי, עידות אדמה, בכל מיני תופעות טבע, וזה למעשה מידת הדין, שעושה איזון בגלל החטאים, בגלל הקלקולים, ואנחנו לא רואים את הקלקולים כולם, אנחנו לא יודעים מה פתאום מגיע ליפן, מה פתאום מגיע לאינדונזיה. קצת כן מגיע לתאילנד, כי שם יש הרבה זנות. זה אנחנו קצת יכולים להבין אולי, בעבודה זרה. אבל אנחנו, אסור לנו לשפוט גם. אני תמיד, כשקוראים דברים כאלה, אני אומר לילדים שלי מסכנים. מסכנים הבנגלדשים, מסכנים התאילנדים, מסכנים הפיליפינים, מסכנים, צריך לרחם עליהם, הם גם בני אדם, כי אנחנו לא יכולים לשפוט. אבל אנחנו כן יודעים שאין פה עיוות בדין, הכל זה נכון, הכל נכון. הכל מדויק, וזה מה שנזכר פה, שהקדוש ברוך הוא מעביד, או נפרא, יותר נכון מן הרשעים, כי הם מאבדים את העולם שנברא בעשרה ממות, זה כל כך יקר, העולם יקר וחשוב לו. הוא לא סתם ברא, זה לא סתם פינג פונג, נכון? זה עולם עם תכלית, עולם יכול... אתם יודעים שהיה יכול להיות פה גן עדן אמיתי? תראו לעצמכם, במקום כל הכסף שהם משקיעים, לשלוח חלליות למאדים, למצוא מים שם, אולי יש מים. שמעת? אולי, אולי. מיליוני דולרים על זה, עם כל הכסף, מיליארדים, עם כל הכסף הזה, הם היו מפתחים קצת את המדבר, את אפריקה. כן, אבל לא מעניין להם את הכושים. לא, באמת, לא מעניין להם את הכושים באפריקה. בקושי מעניין להם פה. בקושי מעניין להם פה, נכון, כן. נכון, נכון, כן, כן. האדם, לא משנה איפה הוא, הוא אנוכי. אין הרבה מנהיגים בעולם שהם כל כך אכפת להם, שיתנו את הלב, שבאמת ירצו. היו, באמריקה למעשה, היו כמה שבאמת היו אנשים טובים. אני חושב שאייב לינקולן היה אחד מהם. כן, הוא היה אדם. כן, אני חושב שכן. אני בטוח שגם כן ג'ון אדמס ותומאס ג'פרסון, הם היו אנשים ש... לא יודע. לינדון ג'ונסון. כן, היו כמה שהיה אכפת להם, הם באמת חשבו על הדברים. כן, היום לא רואים את זה. כן, זה לא שמעתי, כן, כן, כן. אז זה מה שקורה, בקיצור, המשנה מגלה לנו פה שהעבירות מביאות חושך והרס לעולם, והמצוות, כי הצדיקים מקיימים את העולם, מביאים אור לעולם, מביאים כולם. למה? כי המצוות, הקיום, זה התכלית. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז ככל שאדם עושה את הדבר הנכון, זה מקרב אותו לאלוקים, זה מקרב אותו לתכלית. אז הוא נותן קיום לעולם. למה הדבר, עוד טוב, אני אסביר את זה בהמשך. 10 דורות מאדם עד נוח. התחלנו, שוב, 10, נכון? 10 דורות מאדם עד נוח. למה 10 דורות? כלומר, השאלה היא, מדוע הקדוש ברוך הוא חיכה כל כך הרבה שנים להביא מבול? להודיע... אבל בכל דור, פה היו... נכון. כן, 1656 היה מבול. בשנת 1656 מבריאת העולם. אז זה 10 דורות. אין הכוונה דור... במשך כל חייו של האדם, שאז הגיע ל-800-900 שנה. הוא יוליד בגיל 100. זה הכוונה. אז למה היו 10 דורות עד נוח? להודיע כמה ערך אפיים לפניו. שימו לב כמה סבלנות וערך אפיים, tolerance, יש להשם. שכל הדורות היו מכעיסים ובאים, הרגיזו אותו. עבוד הזרה, תאוות, כל הדורות, עד שהביאה להם את מי המבול. אז מה זה מראה לכם? שהקדוש ברוך הוא מחכה. אם יש לכם שאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא עושה להם כלום? רשעים גמורים, הוא מחכה. הוא מחכה, אולי יצא מהם בעלי תשובה, אולי ילדים טובים, אולי נכדים טובים. כן, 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 כן. אז הקדוש ברוך הוא לא סס להרוג אנשים. כמו שאומר הנביא, כי לא אכפוץ במות המת, כי אם בשובו, לא אכפוץ במות הרשע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהרשע ימות, הוא רוצה שיחזור. אז לפעמים הוא מחכה. ניתן לו עוד 25 שנה, בסוף הוא יחזור.
כי הוא נשמה טובה. הקדוש ברוך הוא יודע. אז לפעמים הוא נותן צ'אנס. ולפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לו צ'אנס כי הילד הנכד יהיו טובים. כל מיני סיבות. אז זה מה שהוא מלמד אותנו פה. ערך אפיים יש לו. עד שהביא להם את מי המבול. 10 דורות מנוח עד אברהם. גם כן תלכלו. גם כן אנשים לא טובים. עובדי עבודה זרה, חיפשו את הכבוד. להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכיסים ובאים עד שבא אברהם וקיבל עליו שכר כולם. אברהם אבינו קיבל שכר כולם. איזה שכר? כלומר, כל מה שהם, הדורות, היו צריכים לעשות, הם לא עשו, אברהם עשה את זה בכוחות עצמו. הוא אדם אחד עשה מה שהם היו צריכים לעשות. מה הם היו צריכים לעשות שהוא עשה? הוא התחיל ללמד את העם שיש אלוקים, הוא התחיל לקרב אותם, להשפיע, ללמד אותם. הוא זה שהדגיש שחשוב לעשות חסד והכנסת אורחים, כי והם לא עשו את זה. הפוך, הם רצו רק מה שטוב להם, מה שנוח להם. נכון? התפנקו. אז אברהם אבינו בא ולימד שהעולם הזה מושתת על חסד. עולם חסד ייבנה. לא ש- everything for me. נכון? כי ככה הורסים את העולם. בשביל זה יש מלחמות, הוא אומר. נכון? This belongs to me. זה אדמה שלי. אנחנו לא נוותר על גרגיר אחד של פלסטין. איזה טיפשות. שמעתם? זה ילדותי גם כן. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? שטות. מה זה? נכון? ומה אתם חושבים שזה לא קורה בין בעל לאישה? אותו דבר. אני צודק, לא, אני, נכון? שלי, זה הכל, נכון? והיום, מה עם כל הילדים שרבים על הירושה? אותו דבר, מחלוקות. אוי ואבוי, זה סתם כסף, זה שטויות. תמשיך לחיות. בסיבוב הבא אתה גם כן כבר יורשים אותך. בסיבוב הבא, נכון? זה נגמר, זה חבל. אני מכיר אישה. כן, נכון. עוד בבת. כן. עכשיו היא עדיין לא... גם זה יש. כן, יש את זה. אתה מכיר באמת? טוב, מה זה המספר 10 הזה? זה מזכיר לכם משהו אחר? 10 הדיברות, כן. אז יש אחד הפרשנים אומר, מה זה 10 פה? שכל דור הם עברו על מאמר אחד, על אחד מהדיברות. כל דור הם עברו על אחד מהדיברות, עד שהם, וזה גם כנגד 10 הספירות. על פי הקבלה, יש פה גם 10 ספירות, אז המספר הזה כמובן יש לו משקל. חשוב, כנגד 10 הספירות, שהעולם כמובן בנוי מזה, ו10 הדיברות. אז עכשיו, מדוע הקדוש ברוך הוא נשבע ששוב לא יהיה מבול על העולם? למה לא? תעשה עוד מבול. מה יש? קצת, צריך לנקות קצת. מה? כן, כן. הוא אומר, אז לא היו 10 הדיברות. אני עומד לתת לעם היהודי את 10 הדיברות, את התורה, אני כבר לא אצטרך להביא מבול. הם לפחות יקיימו את העולם. הבנתם? כן, לכן הוא אומר, אני עכשיו כבר לא אצטרך להביא מבול לעולם, כי כבר יהיה 10 הדיברות. כבר יהיה מישהו שיקיים אותם, העם היהודי הזה. וככה זה, מאז יש מבול מקומי, אבל לא מבול על כל העולם. מבול מקומי כן יש. אז לכן, זה באמת, יש כאלה שאומרים שזה כנגד הדיברות, כנגד הספירות, כן. אז זהו, אז לכן הקדוש ברוך הוא מחכה באמת שבני האדם יחזרו אליו, יחזרו בתשובה, אז לכן יש לו ערך אפיים, הוא מושך את זה כמה שיכול. אבל אברהם אבינו זכה. איך זה שהוא זכה? יותר מכולם. אז ביידיש, אין לנו פה היום את המומחים ביידיש, אני לא... לא, חוץ ממך, כן. כן. אז ביידיש יש ביטוי שקוראים לזה הצדיק אין פלץ. אולי לא שמעת על זה. הצדיק, כן. הצדיק אין פלץ. פלץ זה מעיל פרווה. פלץ. אני אסביר לכם. יש 2 סוגים של צדיקים. יש סוג אחד שקוראים לו הצדיק אין פלץ. מה הכוונה? בוא נגיד שהחדר הזה קר מאוד. נכון? משום מה, לנשים יותר קר מאשר לגברים. אני לא יודע. גם היא ככה. כן. אז יש 2 דרכים איך לחמם את החדר. להדליק את החימום, ואז לכולם טוב, או שאני לובש מעיל פרווה. ואז לי חם. אז יש סוג של צדיק שרק דואג לעצמו. קוראים לו הצדיק אין פלץ. הוא לובש מעיל פרווה. הוא לא כל כך, כן. ויש צדיק שבאמת דואג לכולם. זה היה אברהם אבינו. זה היה בן אברהם לנוח. נוח היה צדיק. הוא יותר דאג לעצמו, למשפחה שלו. הוא היה אדם טוב, גדול, אבל הוא לא התעסק עם כל העולם. הוא לא ניסה אפילו. יכול להיות שהוא כניסה, לא הצליח, אבל לא כמו אברהם. אברהם חיפש ולימד ושכנע
והוכיח ושבר את הפסעים של האבא שלו. מה זה שטויות האלה? נכון? קשקושים. מה זה היה הדבר הכי שנשא תורכים? לא, הרבה דברים. הוא לימד, הוא עשה בני אדם, הוא עשה, כתוב את הנפש אשר עשו בחרן. הוא קירב הרבה הרבה אנשים לאלוקים. אז זה היה הדבר הגדול, הגדול והראשון שהוא עשה? כן, כן, לא יהודים, בני אדם. בני אדם, כן. לא לעשות מצוות, להכיר באלוקים. להכיר, ולעזוב את העבודה זרה. הוא היה חבדניק הראשון. כן, כן, נכון. אז הוא קיבל את שכר כנגד כולם, הכוונה זה שהוא עשה מה שכולם היו צריכים לעשות, אז הוא קיבל את השכר של כולם. ואיך באמת הוא עשה את זה? כי הוא דאג, הוא לא רק דאג לעצמו, הוא באמת היה טיפוס שבאמת רצה לעשות כמה שניתן לעשות, כן. שזה גילוי האמונה, דבר ראשון, ללמד את דרכי הבורא לכולם, לקרב אותם, וגם כן ריבוי החסד שהוא עשה. הוא אומר, כי העולם צריך את זה, אם אין חסד, חסד. אז לכן, מאברהם אבינו, אומר הקדוש ברוך הוא, ממנו אני בונה את העולם. ממנו אני בונה, ממנו אני יוציא אומה, את העם היהודי, שממנו אני בונה את העולם. כי הוא מסמל את מה שהעם היהודי מסמל. ממלכת כהנים וגוי קדוש, אור לגויים. הוא זה, הוא זה, הוא הראשון שמסמל את זה. כן, אפשר למעשה היהודי הראשון, כן. כי מה הוא עשה, ומה העם היהודי אמור לעשות? לגלות את אמיתות השם בעולם. אז היה משהו אחר, נכון. אז עכשיו, אז פה התנא מבאר לנו שהקדוש ברוך הוא כל כך חיכה לזה וכל כך שמח שהגיע הבן אדם הזה סוף סוף. למה הדבר דומה? לאחד שהשקיע הרבה כסף לחפש ילומים. חיפש, לא מצא, וזה עלה לו הרבה כסף. ואחרי כל ההשקעה שלו, לא מצא כלום, וממש התאכזב. כאב לו, השקיע הרבה כסף. הוא אומר, טוב, בוא נשקיע עוד פעם במקום אחר, שוב, לא מצא כלום. הרבה כסף הלך. סוף בסוף הוא מוצא יהלום כזה גדול, כזה יפה, הוא אומר, עכשיו הייתה כדאית לי כל ההשקעה, לא, כל ההשקעה, כל ההשקעה, רק בשביל היהלום הזה, כן, כן. אמרתם, אותו דבר, הקדוש ברוך הוא ברא העולם, הביא בני אדם, ולא, השקיע, לא יצא מזה כלום. עד שהגיע אברהם, אומר, אה, בשבילו כבר היה כדאי, בשבילו זה כבר שווה. הבנתם, זה הרעיון פה, כי הוא מקבל את שכר כולם, הוא כאילו, מגיע לו הכל. בשביל אדם כזה, זה כבר שווה. וממנו אפשר עכשיו להתחיל לבנות את העולם. 10 ניסיונות, וזה נסיים. 10 ניסיונות נתנסה אברהם, אבינו עליו שלום ועמד בכולם. 10 ניסיונות. מה זה הניסיונות האלה? טסט, השם צריך לנסות אותו, השם יודע את הכל. מה אנחנו חושבים, נכון? שמה הוא צריך לנסות? הוא לא צריך פוליגרף. הקדוש ברוך הוא יודע אם אנחנו אומרים את האמת, מה אנחנו חושבים. אז מה זה הניסיון? בני האדם עוברים ניסיונות כל חייהם, תדעו לכם. ומה זה, הניסיון זה בשביל להגביע אותנו, לשון נס. נס זה דבר גבוה. נכון? כמו שיש על הספינה, על האונייה, יש נס שמתנוסס גבוה, כמו דגל. נכון? זה מאפשר לאדם למצות את עצמו. כל הפוטנציאל שלו. הוא לא יודע מעצמו שיש לו את הכוח הזה. הייתה איזו אישה אחת שהאוטו עלה על הבן שלה, על הרגל שלו. והיא הרימה את האוטו. והיא הרימה את האוטו. זה היה באוסטרליה. לא מעצבים, מהאנדרנלין, מכל השוק. היא אמרה אחרי זה, היא לא מסוגלת לעשות את זה עכשיו. אתה דיברת את זה, אבל אני דיברתי גם, כן? כן. אני הכרתי בבחד. כן. שהוא היה בווייטנאם, יהודי. כן. וגדלתי בו. כן. כן. והם נעשו 4 בווייטנאם. נכון. בשביל בג'ונגל. והתחילו לראות עליהם. כן. הם לא יכולו לסובב את הג'יפ, כי היה ג'ונגל בשני הבחד. הם הרימו את הג'יפ, סביבו אותו, וחזרו בחזרה לבסיס. בשביל הבסיס, אוקיי, לא תארו. כן. מבטן. הרמנו את הג'יפ, וסיבבנו אותו. אבל חייך, אתה רואה. כן. הם לא יצטרכו לסביב. נכון. 4 אנשים, איך שהם אש, כן. הם לא יכולו אחר כך לשחק. נכון, נכון. בדיוק, כאלה כוחות מתגלים. בזמנים, רק במצב כן. הזה. כן, רק במצב הזה. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שהבן אדם באמת ימצא את הפוטנציאל שלו, את המקסימום. אז לכן הוא מכניס אותו לכל מיני מצבים. וחוץ מזה, הניסיון גם כעבור הניסיון, הקדוש ברוך הוא משלם שכר. אתה עברת ניסיון קשה מאוד. למשל, אחד שהולך לבית כנסת כשיש גשם. אז הוא מקבל הרבה יותר שכר, כמו בשבת, היה גשם. גם פה היה גשם, לא? כן. מי שהלך, אז לא רק שקיבל את השכר לתפילה שהוא השכנס להתפלל, אלא גם כשהוא הלך בגשם, זה יותר, זה יותר, זה יותר קשה. זה ניסיון. כן, כן, נכון, כן, כן. פה בנזינו, אתה יודע איפה חבדנו? כן. אני יכולה ללכת עם
לא, בשבת לא הולכים עם מטריה. כן, יש לזה כמה סיבות, כן. כן, אבל לא, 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 כן, כן, אבל זה לא שייך לעירוב. זה לא הבעיה של העירוב. זה לא בעיה של עירוב. זה לא בעיה של עירוב, זה משהו אחר. בהזדמנות אני אסביר לכם, זה לא בעיה. טוב, זה לא איסור דאורייתא, מי שלקח מטריה, אבל יש בזה הלכה, יש בזה הלכה שלא פותחים. לא פותחים מטריה בשבת. בהזדמנות אחרת אני אסביר את זה. זה מדרבנן. כי לא משתמשים במטריות בשבת. אבל זה לא איסור דאורייתא. מי שעשה את זה, טוב. זה לא בדיוק... אבל את הכסות עם כל מיני... כן, בוודאי. פלסטיק. אז אני אסביר את זה בהזדמנות, כי זה נושא אחר לגמרי, כן. כבלכות שבת. אולי בזאת השם, כן. כן, כן, כן. כן, אבל בסדר, מי שבכל זאת הלך ולא חילל את השבת, זה דבר גדול מאוד. זה ניסיון בשבילו. עכשיו, אז פה אברהם אבינו עובר ניסיונות. טוב, הפוטנציאל שלו יפה מאוד. אבל מה הלאה? בשביל מה צריך 10 ניסיונות? כי יש פה מורה דרך לעתיד, שנדע, כמו שהוא אומר פה, להודיע, 10 ניסיונות, ניסיונות אברהם אבינו עליו שלום, ועמד בכולם. מה לנו לדעת את זה? להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו שלום. כמה חיבה יש לו לציבור האלוקים. אז גם כשאתה תהיה במצב דומה, תזכור את זה. האלוקים הכניס אותך במצב הזה, כי אתה יכול להתמודד עם זה. הקדוש ברוך הוא לא מביא שום ניסיון לאדם שלא יכול לעמוד בו. ותראה, מה, תראה, הוא תמיד עמד בזה, תמיד הצליח בזה. לא שהקדוש ברוך הוא רצה לדעת אם הוא יעמוד, הוא יודע שהוא יעמוד בזה. אבל כדי שאנחנו תראו כמה הוא חיבב את זה, כמה הוא רצה את זה, כמה הוא היה מוכן להקריב, עד כדי כך שהניסיון האחרון זה היה ניסיון העקדה. נכון? עד כדי כך. למה? כן. ולמה? כי על ידי כל הניסיונות שהקדוש ברוך הוא הביא על אברהם, זה הטביע בנפש על היהודי את הכוח לעמוד ניסיונות בעתיד ולמסור את נפשו בעת הצורך על קידוש השם. מאיפה יהיה לנו את האומץ לזה? ללכת על קידוש השם? ממנו. עכשיו שימו לב, היו יהודים במאה השנים האחרונות שנלחמו על ארץ ישראל, קוראים להם ציונים. מה זה? הם אנשים טובים? לא משנה, לא נדבר עכשיו על דת. מה אתם אומרים זה? מה זה? נלחמו על פרינציפ. ובאמת נלחמו. אני עכשיו לא מתכוון על אלה שסתם פוליטיקה. אני מתכוון אלה שהם באמת נלחמו פרינציפ. ומה הפרינציפ הזה? מדינה ליהודים. כן. לא שנלחמו סתם על מקום ליהודים, כי היו כאלה שאמרו, בוא נלך לפמפס בארגנטינה, בוא נלך לגלו. אני מתכוון לאלה שנלחמו על הפרינציפ של ארץ ישראל. זהו. אז מאיפה זה בא להם? זה גם ניצוץ יהודי. הניצוץ היהודי להילחם על דבר שמקשר אותנו לארץ ישראל. לכן אני פה נזהרתי לא סתם להגיד סתם ציונים שנלחמו שרצו איזה בית באוגנדה. כי היו גם כאלה שלא אכפת להם, העיקר לברוח מהגלות, מאירופה. היו כאלה. לא, היו כאלה שהיה אכפת להם את הארץ ישראל. לא, בלי קשר לדת עכשיו. בלי, אני לא מדבר עכשיו על דת. היו ציונים דתיים גם כן. כן? לא, לא כמו הרצל. לא. הרצל זה משהו אחר לגמרי. אני מתכוון לאלה שבאמת נלחמו, האצל, הלכי. לא רצה ישראל, כן, כן, אצל, לכי, יהודים טובים. עכשיו בואו תשמעו, לא יודע אם סיפרתי לכם, שמעתם על רב אריה לוין, בצדיק לברכה, הוא היה נקרא הרב של האסירים. כן, כי בזמנו היו הרבה יהודים שנלקחו, שזרקו אותם בכלא האנגלי. כן, אז הוא היה מבקר, הוא היה צדיק גדול מאוד. אז הסיפור הוא כזה, הוא חלם, הוא חולם, לילה אחד הוא חולם, שמופיע בחלום, שכחתי את השם של אחד מחברי האצל, אני חושב שזה האצל הלכי, לא דתי, לא דתי בכלל לא. וכבוד הרב, תעשה לי טובה. כן, מה שלומך? איך שם? תעשה לי טובה. נשאר לי אח בחיים, והוא לא יודע שהוא צריך לעשות מצוות חליצה לאשתי. אולי לא שמעתם על חליצה, אבל זוג שאין לו ילדים, והבעל מת, אז האח צריך או להתחתן, לעשות ייבום איתה, או לתת לה חליצה כדי שתוכל להשתחרר ולהתחתן עם מישהו אחר. גם אם הוא נשוי. מבחינת התורה זה לא משנה. אצל אשכנזים היום לא עושים. בפרס עשו ייבום. גם אם היית נשוי. נכון? בפרס עשו ייבום? אתה יודע, עשו ייבום.
גם יש לך דרך אגב, אתה יכול לעשות את זה. היום כמעט ולא עושים את זה, היום עושים חליצה. אם הבן אדם רווק, זה יותר קל. אם זה הוא רווק, יותר קל. בתנאי שהם שניהם רוצים כמובן. אם היא אומרת, לא רוצה אחד עם קרחת, לא רוצה אחד עם שמן. זה משהו אחר, גם הוא לא רוצה, לא חייבים. עושים חליצה. הבנתם? כבוד הרב, תגיד לאחי שיעשה חליצה לאשתי. בסדר. אבל לפני שאתה הולך, אומר הרב להוא בחלום, תגיד לי, אתה נראה כל כך יפה, סמלה לבנה, אתה מאיר פנים, אתה לא היית בכלל דתי. אני מתפלא עליך שאתה נראה טוב, בכלל לא עצוב. אתה אומר, ברוך השם, אני במקום טוב. כל אלה שנהרגו על קידוש השם, שם במקום טוב. כל אלה שנלחמו על ארץ ישראל, כל אלה שבאמת היה אכפת להם מהיהודי, מהמקום הזה, נכון, לא קיימו מצוות, אז אולי חסר להם, אולי חוזרים בגלגולים, אולי תיקונים, אבל לא, אין את הגיהנום במקום טוב, הבנתם? אז מזה ומאות סיפורים אנחנו יודעים שגם מי שלא היה תמיד בדת, אבל הוא תמך ועזר, הוא היה בן אדם טוב, אז אין ספק שהוא יקבל חלק גדול מזה. כן, זה לא אשמתו תמיד במיוחד שהוא לא ידע, הוא לא ידע מזה, הוא לא גדל עם זה. אז לכן אני אומר, מאיפה הניצוץ הזה? זה ניצוץ יהודי, זה ניצוץ מאברהם אבינו. כמו שיש ניצוץ למסור את הנפש על קידוש השם, שזה בא מעקדת יצחק, מהנכונות ללכת על העקדה, אז גם יש ניצוץ להילחם על הפרינציפ, כמו שאמרת. מאיפה זה בא? זה בא מאברהם. אז כל הניסיונות, הקדוש ברוך הוא עשה בכוונה, לא רק בשביל אברהם אבינו, גם לעתיד, שיוכלו, תראו, הנה, זה המורה דרך שלנו. שכמו שהוא חיבב, אנחנו גם צריכים לחבב את זה. ועוד דבר, פה כל הסיפור על אברהם אבינו זה לא כל כך על, על, על המעשים שלו. האדם לא נמדד ולא נשפט על ריבוי המעשים, אלא על גדלותו בזה שהוא עומד בניסיון. אדם שיכול לעמוד בניסיונות, זה הגדלות שלו. אחד שעשה הרבה מעשים טובים, יפה מאוד, אבל אולי לא היה לו קשה. אחד שלא עשה הרבה, אבל היה לו קשה, לפי זה אנחנו מודדים את גדלותו. גדלות האדם זה לא לפי ריבוי המעשים, אלא לפי כמה הוא עמד בניסיונות. מה הניסיון של אברהם אבינו בקיצור? מה הניסיון הגדול שלו? מהניסיון הראשון עד הניסיון האחרון, למעשה מה שהוא מתנסה בו זה באמונה, יותר מכל דבר אחר. וזה יהיה הניסיון של דורו של משיח, להאמין שמשיח מגיע, שיש בורא לעולם. כי עד לפני 200 שנה האמינו. גם גויים האמינו שיש אלוקים. פתאום הגיע דרווין, פתאום הגיע המדע, ועד היום לא מאמינים. לא, איפה היה אלוקים בשואה? כל מיני שאלות כאלה שלא היה קודם. הבנתם? אז לכן, היום יש הרבה חושך, הרבה חומר, גשמיות, ולכן הניסיון הוא הרבה יותר קשה היום להיות יהודי, למרות שיותר קל. היום להיות יהודי קשה, לשמור שבת יותר קל. לא צריך לעבוד בשבת. כן, כן. אז לכן, היום הניסיון הוא סוג של ניסיון אחר. פעם, אם היית יהודי, היו שורפים אותך. מה, עלינו על המוקד כמה פעמים, נכון? בספרד, בכל מיני מקומות. ניסיונות שאין את זה היום. היום אין את זה, נכון? היום זה סוג אחר של ניסיון. זה נזהר מכל מיני דברים, חס ושלום שיש באינטרנט, לכלוך, וכל מיני, וגירושין, וכל מיני בעיות של שלום בית. וזה לצערנו, זה ניסיון קשה מאוד. כן. Yeah. אברהם אבינו ברוך הוא. Yeah. ישמעאל חיים, הנה זכר, גם הוא יזכה. Yeah, right. נכון. That says the פרשת אגדת. Yeah. כל מלאכים come from ישמעאל. ישמעאל was also the son of Abraham Avinu. That's where he got all the oil. לא, זה כך כתוב. זה כך כתוב, זה לא אני אמר. זה כך כתוב. שהוא ישלוט על העולם, אבל הוא גם יצטרך את העולם. תראו שכתוב שני דברים. יצטרכו אותו, והוא יצטרך אותה. ידו בכל ויד כל בו. אבל הוא שמה שמסלוחן זה יותר גדול מהכה. יכול להיות, כן. כי בסוף ישראל יהיה הונג קונג של העולם. מה זאת אומרת? אנחנו נהיה את כולם. נכון, כן. טוב, בואו נסיים. אז מה יוצא לנו פה מכל הניסיונות של אברהם אבינו? יוצא לנו שאברהם אבינו נלחם למעשה נגד העולם, לכן הוא נקרא אברהם העברי. הוא מעבר אחד וכל העולם מעבר השני. וזה מה שהכי מפריע להם. מה מפריע להם על היהודים? מה מציק להם כל כך? מה אתם רוצים מאיתנו? מה?
כי אנחנו תמיד בצד השני. אנחנו לא הולכים איתם, לא הולכים עם הזרם. כי האמונה שלנו, תמיד אותה אמונה, לא שינינו, לא ויתרנו, לא החלפנו ולא נחליף. והיינו מוכנים להיהרג על זה. אז זה קצת מפריע להם. אבל כמו שהסברתי כמה פעמים, שעם כל זה, השנאה של הגויים כלפי היהודים, לא, זה מפריע לגויים. זה מתוך קנאה, מתוך קנאה שאנחנו, וקנאה מזה שאנחנו נפרדים, ואנחנו מצליחים, נכון? הכל, כן, כן. זה מה שאמרתי, כן, בגלל האמונה שלנו. כן, כן, אבל תדעי לך שהשנאה בגלל האמונה לא תזיק לנו אם אנחנו נשמור על התורה. כי כתוב, אם בחוקותיי תלכו, יהיה לכם סדר. אם לא, הם יתקוממו נגדכם, נכון? הם בעצמם אמרו, החמאס אמרו, אם היינו יהודים דתיים ואדוקים ושומעים, הם לא היו מפריעים לנו. אבל אנחנו חילונים, הם אומרים. אנחנו מסתובבים ככה בפריצות, מתמים את הארץ לפי מה שהם אומרים. אז הם לא סובלים את זה. זה הכל רמז ועיתותי מהשמיים. הקדוש ברוך הוא רומז לנו, תמיד, תמיד יפריעו לכם אם אתם לא הולכים לפי התורה. אבל השנאה בגלל האמונה, זה לא יזיק לנו, אבל היא תמיד תהיה. כי עם לבדד יש כל, אנחנו תמיד נהיה שונים כדי שלא נתבולל איתם. נכון? אם הם לא היו שונים אותנו, היינו אומרים, בואו נתחתן, נהיה ביחד. לא, אנחנו לא אוכלים את האוכל שלהם אפילו. אנחנו מתרחקים מהם, נכון? וזה הכל משם, לכן יש לנו מצוות שפשוט לשמור מרחק מזה. אם אנחנו רוצים, יש לנו משימה. אני לא יכול שמישהו יבוא ויפריע לי במשימה, יש לי פה עבודה, משימה. אני רוצה להצליח, אל תפריע לי, נכון? אבל לצערנו, היהודים ראו את היוונים, את היופי של תרבות יוון, ראו את היופי של בתרבויות אחרות, ברומא, וכל מיני אמריקה, איזה יופי, בשביל מה צריך את זה, בשביל מה צריך את זה. בוא נהיה אמריקאים, נכון? הבנתם? אז מי שאין לו שורשים... כן. בסדר. כן, כן, הרבה התבוללו, כן. כן. וזה היה 10 מיליון היום. כן. נכון, אבל בעזרת השם הם יחזרו. לא כתוב, יש פסוק, כי לא יידח ממנו יידח, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לאף יהודי, לאף נשמה יהודייה ללכת לאיבוד. איכשהו, אם הסבא הלך לאיבוד, את הנכד הוא יחזיר. אתם יודעים שהיום יש הרבה מקסיקנים שמתגיירים? מה קרה להם? מה קרה להם? עוד מעט כולנו נאכל טורטיאס, נכון? אני כבר אוכל. אני פגשתי שניים. כן, מה זה? מה זה? לא רק מקסיקן, גם דרום אמריקאי, מה זה? אז יכול להיות שחלק מהם הם טוענים, שהם מאנוסים בספרד. אז אם הם אותם הנשמות הקדוש ברוך הוא מביא אותם בחזרה, אז כל שכן, כן, אז אין לי שום, גם אצלנו, כן, אז אין שום ספק שגם את כל העם היהודי, או לפחות החלק הגדול, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותם. היום אמריקה מחר העולם. כן, כן. Yeah. The neshamot, will come back eventually. The neshamot eventually will come back. Eventually. תחיית המתים. טוב, העם היהודי מתנסה בדיוק עם אברהם אבינו בניסיון של אמונה, ותדעו לכם שהניסיון הזה היום הוא קשה מאוד, כתוב כמו לטפס על קיר חלק. רק ספיידרמן יחלה, נכון? לטפס על קיר חלק אי אפשר. אז האמונה היא קשה. האמונה היא קשה, ולכן צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מנסה, הקדוש ברוך הוא מנסה ניסיון, כל אחד ואחד בכל מיני דרכים. יש ניסיון של עוני, אנשים אין להם כסף. יש כאלה שלא מצאו את הבן זוג שלהם. יש כאלה עם מחלות. ובסופו של דבר, מה היהודי יעשה? הוא אומר, רק רגע, מה קורה לי? מאיפה האלוקים? זה ניסיון. אם הוא מאמין, הוא צריך לדעת ולקבל, זה כפרת עוונות, זה סתם חשבון אחר שאני לא יודע, אולי זה ודאי לטובתי איכשהו, אני לא יודע היום, אני יודע מחר. הבנתם? זה הכל דורש אמונה חזקה וביטחון. ומי שאין לו את זה, אז הוא מסכן. כי הוא קשה לו. הוא לא מבין את זה. ולמה לא הולך לי? יש לי תואר שני. זה וזה וזה. ולמה לא הולך? מה קרה עם המזל? ולמה הוא הלך ברחוב? דרס אותו האוטו. יהודי טוב. מה הוא עשה? הבנתם? זה מערער קצת את האמונה של אנשים שהם חלשים. ולכן זה... לא, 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 לא. כל מיני אנשים שלא נדע מזה. אז לכן... כן. גם לאלה שרואים אותם, the observers, גם אלה, בשלהם זה ניסיון. שואלים, מה קורה פה? אז היום, הניסיון היום זה ניסיון במיוחד של אמונה, אבל לא ניסיון של אמונה שצריך ללכת על המוקד, להישרף, כמו שבספרד. זה לא ניסיון של שואה שיורים בנו, חס ושלום. זה סוג של ניסיון אחר.
והניסיון הזה, ובזאת השם נותן הרצאה בקרוב, בזאת השם גדולה מאוד מאוד על הגאולה הקרובה, אני יודע לכם מתי זה יהיה, ושם אני אסביר לכם מה יהיו הניסיונות של הדור האחרון, לפני המשיח, שאנשים ידעו מהדברים האלה, כי אנשים לא מבינים מה הולך היום, מה קורה עם סוריה, מה יהיה בהמשך, וזאת תהיה הרצאה גדולה מאוד, את השם, לבאר שהיום אנחנו ממש בפתח, ממש בפתח, של הגאולה, וזה הכל ניסיונות. והניסיונות הזה, הניסיונות האלה זה באמת לחזק את העם היהודי, לחפר, וגם כן כמובן לכוון אותם, שיתעוררו, שיראו שיש פה משהו שלא שגרתי. מה זה, למה זה קורה? שיתחילו לשאול שאלות, ולא שימשיכו לחיות כאילו לא קרה כלום. הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו מהתרדמה, אז הוא מביא כל מיני ניסיונות קשים וכל מיני סוגים תיקונים לכל אחד ואחד מה שהוא צריך. וזה בדיוק מה שעבר על אברהם אבינו, וזה מה שעבר על כל ההיסטוריה של העם היהודי, ניסיון של אמונה, שאלה שבאמת נחלשו ולא יכלו לעמוד בזה, אז לא שרדו. היו כאלה שהתבוללו, נכון? לא שמרו על השבת, הגיעו לפה למדינה הזאת בהתחלת המאה ה-20, If you don't come to work on Saturday, I'm sorry, you're going to get a pink slip on Monday. אז מה עשו היהודים הסורים? Oh, I can't work for you, I'll work for myself. והם היום הכי עשירים בכל ניו יורק. נכון? Macy's וכל המקומות וכל השאפינג סנטר הגדולים, זה הכל יהיה... מי? בפנמה, מה זה? לא ויתרו על השבת, לא ויתרו, אני לא אבוא בשבת. הבנתם? זה ניסיון קשה מאוד, איך אני אפרנס את המשפחה שלי? הסורים לא ויתרו, והיו גם אשכנזים שלא ויתרו. מי שלא ויתר, הילדים והנכדים, עד היום הזה לא התבוללו. לא התבוללו. מי שלא ויתר, מי שוויתר על השבת, אתם יודעים, אני לא רוצה להגיד את זה, זה קשה וזה כואב. היום חלק מהנכדים כבר התבוללו. וזה מתחיל מהשבת, כן. אז לכן, לא לוותר. זה מה שאנחנו לומדים מאברהם אבינו. כמה הוא לא ויתר, אבל מאיפה זה נובע? בגלל חיבתו של אברהם אבינו עליו שלום לציווי השם. הוא כל כך אהב את זה, כי הוא היה משוכנע שזה האמת. ומי שבאמת משתכנע שזה אמת, וזה כל כך ברור לו, איך הוא יוותר על הדבר הזה, נכון? אז זה מה שצריך ללמוד מזה, שלא לוותר, אבל לא לוותר, זה צריך לבוא מזה שאנחנו חזקים באמונה. אל תוותר! אבל אם הוא לא חזק, הוא כן יוותר. אז בכדי לא לוותר, צריך להיות חזק. בכדי להיות חזק, צריך ללמוד. שיהיה לנו את הידע. מי שאין לו את הידע, אז הוא נופל, נכון? הוא נחלש. אז לכן חבל מאוד, חבל מאוד שאנשים לא באים לשביל הרצאות ולא שומעים, כי היום יש כל כך הרבה ידע באינטרנט, שאפשר ממש להתחזק מזה, אפשר להבין, כן. כן, כן, יש הרבה ניסיונות, כן, כן, יש הרבה... כן, לא, אבל בעיקר הניסיון זה ניסיון האמונה, כי זה גם לדתיים, הבנת? את צודקת 100%, היא צודקת. יש גם ניסיונות של מידות, אבל זה לכל אחד, זה כל אחד ניסיון אחר. זה עם עצלות, זה עם כעס, הבנתם? זה עם קמצנות, זה כל אחד ניסיון אישי, פרסונל. אבל הניסיון הגדול של הדור הזה במיוחד, וגם לאנשים מאמינים, זה להאמין שעם כל הקשיים והלחצים לא להתייאש, הגאולה בפתח בקרוב.